שלום לחמשת צופיים, מה שלומכם? כאן אבי פה, היום אנחנו עם ישראל קסיף! באנו לראות אופרת רוק מיוחדת במינה. ישראל, ספר לנו על מה מדובר. אופרת רוק שמדברת על הבחירה בחיים, באהבה, בהתגברות. אני בדרך של חיי, אוחז חזק, את הכאן ועכשיו. מוזיקאי, הרבה שנים, פועל למען בניין ילדים עם צרכים מיוחדים, ולמען הלומי הקרב, הבחירה בחיים של הלומי הקרב. מה הבעיה? נחליף לך את החיים. אתה תהיה נסיך אבו דאבי. תגור בארמון, יהיה לך מטוס פרטי, יהיו לך המון נשים יפהפיות. כן. מתאים לך? בטח מתאים. מתי מתחילים? אפשר קודם? אני צריך לתת לאנשים תקווה, אהבה, להיות שמהדברים הטראומטיים אי אפשר לברוח, אבל מה אנחנו בוחרים לעשות מתוכם, אם להתרסק או לצמוח, זה כבר הבחירה שלנו. עמוק אני רק רוצה להיות מה? איש של אהבה, איש לאהבה, איש של אהבה עולם לכולם, כן! אוקיי, חיפשתי קצת דברים על ישראל קסיף, בואו נראה מה יש באינטרנט. אז ישראל קסיף הוא מוזיקאי בחסד, הלום קרב ופעיל למען שילוב ילדים עם מוגבלויות. ובהזדמנות הזאת אני אציג לכם את שני, איזה שני? שני שדות, שכמה שהיא בין כל המלאכים, תספרי לנו מה עושה לך מוזיקה? טוב. אתה לא מדבר דויות, משתמש במילים יפות. האופרת רוק שאנחנו רואים עכשיו זה התגברות על טראומות וניצחון האהבה. ולהעביר את העניין של הבחירה, כי אנחנו כולנו נתמודד עם דברים טראומטיים, אי אפשר לברוח מזה. מה אנחנו עושים עם הטראומה? אנחנו בוחרים להתרסק, לצמוח. לכל נאפות הטופים וניסוי הגיטרות משוטט בדרכים אחרות בטלית גלויה של סתירות. בהתגברות במקום בהתרסקות, לבחור באהבה, לבחור לנצח, לבחור להיות. אני רוצה להגיד פה תודה ענקית לכולם, לכל אחד שלקח פה חלק. די מתרגש מזה שהכל תנו להקל. תודה רבה מכל הלב שלי לחיים. חיות מנצח את השיטה, שובר את המכונות. איש של אהבה, אופרת רוק מקורית על החיים, נגנים, אורחת מדהימה שרון עזריה. רק תראו.